כל דבר בחיים אמור לקרות, ולכל אדם שפגשנו יש תפקיד. אז למה אני כבר לא רואה אותך? מה הייתה המטרה שלך? ומה רצית ממני אם זאת לא הייתה אהבה? מכל מקרה קשה צריך ללמוד, וכל יום אני מתעוררת לעוד שיעור. אז איך לא למדתי להתנהג כשהגעגוע לא מתפוגג? ולמה פגשתי עוד גבר שדומה לך? אז מה לא בסדר? החיים הם בית ספר, לומדים, לומדים. אז מה לא בסדר? החיים הם בית ספר, לומדים. שהחיים הם מתנה, ועדיף לערבב את העצב בשמחה. אז מאיפה בעצם מגיע הצחוק? למה משהו תמיד לא נשאר מתוק? האם מספיק להיות חיוך בכדי שאשתוק? לא בסדר, החיים הם בית ספר, לומדים, לומדים. אז מה לא בסדר, החיים הם בית ספר,